האומגה 3 נמצאת בדופן של הזרע. אוקיי. זאת אומרת, צריך לבקע את הדופן. כשאת אוכלת, את לא מבקעת את הדופן. זה מולים את הדבר הזה. אם את רוצה להרוויח את האומגה 3, תתחני. אם את רוצה להרוויח את החומר הרירי שנוצר בה כחלק מטיפול בעצירות, אל תתחני, תשרי את זה במים, תשים את זה בוד עם צ'יה. עושים את זה עם חלב... אני מוסיפה את זה לכל מיני דברים. זאת אומרת, אם את רוצה להרוויח את זה תוכנים, אם את רוצה להרוויח את הרירי שמזיז את המעיים בשביל בעיה כמו שאמרת,